אותו, היה מאוד מגוון, מה אתה יכול לספר לנו עליו, ובכלל, מה עומד מאחורי הדבר הזה של כוחה של קהילה? אנחנו חווינו השנה, וזה גם עונה על מה היה לנו בשנת 2017, היה לנו מאבק בשביל להשאיר חברה שהייתה במשך קרוב ל-10 שנים, שניהלה את הערוץ הקהילתי, ואנחנו ניסינו להגן ולהשאיר אותה, והסתבר בעצם שבחרו בחברה אחרת, שקוראים לה נתיב תקשורת, שהתזה שלה והכיוון שלה הוא הרבה יותר אקטיביסטי, חברתי, קהילתי, וזה גם מה שהם אמרו, בואו אנחנו רוצים להראות את כוחה של הקהילה אל מה שאתם מסוגלים בשטח לעשות. ישבנו ביחד, גיבשנו את הנושא ביחד עם סינמטק תל אביב, יחד עם רונית סולניקיו והצוות שלה, יחד עם נועם אדרי המנכ״ל, כאשר בסופו של דבר מה שחווינו ביום שני השבוע זה באמת מה אנחנו כפעילים בעלי מסוגלות לעשות שאנחנו עשינו עד היום, אבל צריך להפנות את זה יותר בכיוונים גם חברתיים וגם יותר אקטיביסטיים, ותוך כדי ניצול החדשנות הטכנולוגית שנמצאת איתנו, שהיא הרשתות החברתיות והסמארטפונים, פלאפונים חכמים, ובלי לזנוח את נושא הטלוויזיה. מה אפשר להגיד השורות התחתונות שיצאנו משם? יצאנו מחוזקים בכך שיש לנו בעלי מסוגלות. 130 קבוצות בשטח, אנחנו רוצים כולנו ביחד עם נתיב תקשורת להגביר ולהגיע גם לקהלים צעירים יותר, שיהיו יותר מעורבים, וגם שיראו את התכנים הן בערוץ 98 כבלים ולוויין והן בערוצים האינטרנטיים. אנחנו ישבנו בעבר עם יפעת בן חי סגב, יושב ראש המועצה, שאמרה בואו תתחילו יותר לשדר בפס הרחב. אמרנו, בואו תתני לנו תחסית נושא זכויות יוצרים, וכולנו כבר משדרים בפס הרחב, אז כל הדברים האלה הם בתהליכים. מה שניסינו לעשות בכנס זה בעצם לומר, א', אנחנו חזקים, ב', בואו תשתמשו בחומר שלנו, גם בערוצים, מה שנקרא, ערוץ 1, ערוץ 2, תנו להם, או הערוצים החדשים היום. 12, 13, 14. אנחנו נשארנו 98, כן, 98 זה חשוב. בואו תיתנו לזה מבט גם להיבטים החיוביים וגם להיבטים הפחות. וזה מחבר אותנו לנושא של 70 סיבות. כן, 70 סיבות. 70 סיבות, אנחנו החלטנו האגודה להשיק את זה על רקע השסעים החברתיים הקיימים במדינת ישראל, רקע השבטים, שבטיות של מה שאמר נשיא מדינת ישראל, בשביל להראות שאנחנו אחרים, שעם ישראל יש לו גם אהבה למדינת ישראל ולעשייה פה. אז 70 סיבות טובות לחיות במדינת ישראל לקראת 70 שנות המדינה, זה איזושהי תחרות שבה אנחנו גם מנגישים את עצמנו לחדשנות, לקהלים צעירים יותר. כבר היום, כבר איך שסיימתי את הכנס, הגיע לטלפון מאיפה שהגיע, על 400 תלמידים של בית ספר שלומד כולו קולנוע שרוצים להיכנס לנושא הזה. זאת אומרת שעשינו משהו, כבר עשינו משהו. ואני מקווה שלא רק נוער וצעירים ייכנסו לזה, אלא גם כל תושבי מדינת ישראל. הייתה לנו שיחה עם עודד בג'ו על אפשרויות של הנגשה, איך עודד אנחנו... עודד בג'ו מסינמטק תל אביב. מסינמטק, רכז ומנהל הטלוויזיה הקהילתית של תל אביב, אזור תל אביב, שאפשר אולי להעמיד, כמו שהיה מסך ירוק, מסכים ירוקים במספר מקומות, מעלה אדומים, מקומות אחרים, ולהנגיש את זה אל הקהל, ולאו דווקא באולפן כזה, אלא באולפן פתוח כמו שהיה שם, ויהיו יותר סיפורים, מעבר למצלמה, פרס ראשון וכל מיני דברים אחרים שאנחנו נזכה בהם. זה בגדול מחבר אותנו גם למה שנקרא לתוכנית הדגל שלנו השנה. אבל מעבר לזה, אנחנו רוצים שיהיו לנו קהלים, כמו שבמעלה אדומים יודעים להנגיש את זה, וגם בתל אביב, לנוער, לצעירים, שכולם יהיו ויביעו סיפורים אישיים ונושאים אישיים, ולקדם את הקהילה, לחזק אותה. אנחנו ממש קצרים בזמן, אבל אולי אתה יכול לספר לנו ככה על עוד איזה תוכנית מעניינת שיש לכם לשנת 2018? אנחנו הולכים לתוכנית שהייתה לנו דומה בדרום, שבה חלק מהצוות שלך גם היה בדרום, ואז היה מיועד לירושלים ולדרום, לבערבה. אנחנו הולכים לנושא הזה בתחילת שנת 2018. סיפורים אישיים עלילתיים, גם סיפורים אישיים וגם סיפורים עלילתיים. אנחנו נוסעים לפקיעין בתחילת 2018. חברי מרכז וצפון, זה מיועד בשבילהם. מעבר לזה, יש לנו ניסיונות לקשר עם מכללות, לנסות לחבר גם סטודנטים לנושא,
לאפשר לקבוצות קהילתיות לקבל סטודנטים שיעזרו להם בסיפור, לפתוח קבוצות חדשות, כמה שיותר שיהיה דם חדש, כמו שאומרים, אבל במרכאות, בלי דם, פיזית, להשתמש בטכנולוגיה החדשה, כמו רחפנים ודברים אחרים, בשביל לצלם ולהביא אותם לערוץ 98. ומעבר לזה, הרבה מאוד דברים שכבר עשינו, כן יהיו שידורים חיים לנושא מסורות ודברים אחרים, וגם יהיו כנסים דומה למה שנתיב תקשורת עשו. אז אנחנו נמשיך ונתעדכן גם באתר האגודה הישראלית לתקשורת קהילתית על כל העשייה הברוכה שלכם. וגם בפייסבוק של האגודה הישראלית לתקשורת קהילתית. יוחאי רוטנברג, תודה רבה על כל מה שאתה עושה למעננו ולמען כל הטלוויזיות הקהילתיות בארץ, ושיהיה לנו המון בהצלחה. תודה רבה, ושלמרות שעברנו את שנה החדשה, שנה טובה ושנצליח. אמן.